אנחנו גאים להיות במדינה שחוקרת ותובעת את המושחתים שלה, שאנחנו גאים להיות במדינה, להיות אזרחים ואזרחיות של מדינה שהמוסדות הדמוקרטיים בה הם מקודשים, הם בונים את החברה והם משרתים את החברה. וזה מה שאנחנו פה להזכיר לנבחרי הציבור שלנו. הדמוקרטיה שלנו היא חשובה לנו, ולא ניתן לאף אחד לפגוע בה, לא בשחיתות, לא בחקיקה אנטי-דמוקרטית. זה מה שהרוב המתון רוצה.